בוקר טוב לכולם, ולאור השאלות שהתעוררו מכם בימים האחרונים, החלטתי להראות לכם איך אפשר לדאוג שיהיו לכם צבעים לניסויים גם אם אין לכם צבעי מאכל בבית. אז בשביל להכין צבעים, אנחנו צריכים טושים ישנים, כאלה שלא עובדים מצוינים למטרה שלנו, כוסות עם ממש ממש מעט מים, סנטימטר של מים, רצוי חמימים, שפיץ פלייר, מספריים וכפפות. אז העסק הזה יכול להיות מאוד מלכלך, אז אנחנו נעבוד עם כפפות. מי שאוהב ידיים צבועות יכול גם בלי. ובתוך כל טוש יש ספוג שבתוכו יש את תרכיז הצבע. אז בשלב הראשון אנחנו נוציא את הספוג. רצוי לגרד ממנו, לגזור ממנו את הניילון, שזה יהיה פשוט יותר מהיר. ותראו שבפנים יש ספוג שיש בו את תרכיז הצבע. את הספוג הזה אתם שמים בתוך המים, ופחות או יותר זהו, יש לכם צבע מאכל, או צבע לא למאכל כמובן, אבל יש לכם צבע שיכול לשמש אתכם בכל הניסויים שמצריכים צבע נוזלי. דרך אגב, אם בחומרים של הניסוי מבקשים צבעי מאכל ג'ל או צבעי מאכל מרוכזים, אז אפשר להשתמש בצבעי גואש. לפעמים צריך טיפה טיפה למהול אותם במים, אבל צבעי גואש עובדים מצוין. ביי!